הרבה אנשים היום, הרבה משפחות. זהו, כמו נחשבת בתחילה של כל יום. אנחנו לא יודעים מה הולך להיות, אבל מחכים כל מי שיגיע. חשוב שכולם יהיו בנראות. וחשוב שנגיע לכל אחד ונתאים את עצמנו. געגועים, כיסופים, צ'וק עזה, לראות מישהו או משהו, רצון עז להיפגש עמם או להימצא בקרבתם. קצה שבת זה איזה סוג של אישו כזה, שגיא יוצא מהחדר ואומר קצה שבוע טוב, כזה בהכרזה. ואתמול היה לי כזה מין קטע בהבדלה, לחכות שהוא יצא מהחדר ויגיד את השבוע הטוב הזה. והוא לא יצא. גיא עסק באופנה, אז מצאתי את המילה חליפות, שהוא הלביש חתנים. אני לובש את הבגדים שלו, זה הכי קרוב שאני יכולה להרגיש אותו עליי שלו. חשבתי שהזמן יעזור. כל יום שעובר, הגעגועים יותר חזקים. קשה לי להאמין. שהילד שלי לא חוזר. זה קורע אותי, ולזה אני עולה לחדר, מריחה את הריח שלו בתוך הז'קט, שאני עוטץ אותו עם שקית ניילון שלו, נברח הריח, במצעים שלו כבר אין ריח, זה כבר עומד 5 חודשים. ואני ממש מתחננת אליו, שיבוא לי בחלומות. בחוץ, כאילו בעולם החיצוני, עברו 5 חודשים, החיים חזרו. אנשים צוחקים, הקניונים מלאים, החיים שלנו נעצרו בשביל לאוקטובר, ורק פה, רק סביב השולחן הזה ובחבורה הזאת, כאילו אנחנו מבינות אחת את השנייה ונותנות כוח. אני, השבת, פעם ראשונה בישלתי לשבת אחרי 5 חודשים, וואו, בזכותך. אני שמחה שזה בזכותי. טוב, היום הולכים להיות פה מאות, נראה לי, כיסאות של הקרמן. אני בסדר בבוקר, אז מגיע הצהריים, מתחיל כל אחר צהריים. כן. ואז עוד פעם. ועד עוד פעם. כן, אתה בא לפה ואתה מדבר ואתה עם הילד בערב. כן, ככה זה היום-יום שלי. אז אני עינת חיימוביץ', אני בת 50. אני גרה כאן בסטריה. אפתח שחר, במקור ממושב ניר צבי, מדריך מדיטציה ומורה לדרמה. אני עובדת סוציאלית קלינית, מטפלת הרבה שנים עם אנשים עם טראומה, עם הפרעות בוויסות הרגשי, ובעצם הקמנו את המקום הזה ביחד, את אדמה טובה אחרי אירועי 7 באוקטובר. הם מגיעים לכאן כבר 5 חודשים. שורדים, הורים, אחים וקרובים של נרצחי מסיבות הדרום. 3 ימים בשבוע מתקיים במושב סטריה, במתחם שהיה בעבר לול במשק של אביה של עינת, מרחב פתוח לשיח, יצירה, טיפול והחלמה. בנינו את המקום הזה, עשינו את זה ב3 שבועות לאחר 7 באוקטובר. אני לפחות לא אכלתי, לא שתיתי, לא ישנתי. היה איזו תחושה שצריך להציל את העולם. שנייה, אני בא להושיט עזרה. אירועי 7 באוקטובר החזירו את יפתח 25 שנה אחורה, לתקופה שבה שרת ביחידת המסתערבים. האירועים הטראומטיים שחווה שם ניתבו את המשך חייו. 25 שנה הייתי מכור מאוד מאוד קשה לכל סם אפשרי, אבל לא הבנתי שאני בפוסט-טראומה. חשבתי שאני דפוק, סטלן, לא מוצלח. לפני כ8 שנים, כשפגש את עינת, כן. שהייתה בעבר אהבת נעוריו, הוא התחיל את מסע הריפוי שלו. הגוף שלי התחיל להתפרק לגמרי, זאת אומרת, שיניים נפלו לי דלקות בכל הגוף, והיה איזו הבנה שאני צריך או לבחור בחיים, או לבחור בצד השני של החיים. והתחלנו איזשהו מסע גמילה, שלקח בערך 3 שנים.
וכמו שקרה להרבה מאוד אנשים שמתמודדים עם טראומה באירוע של 7 לאוקטובר, כל הטראומה קפצה. אני מבין שדבר ראשון, הילדים האלה שנרצחו ונחטפו, זה הילדים שלי, אני משנות ה-90, אני ועינת, חלק מסצנת הטרנס, והייתה עוד איזו הבנה עמוקה שלצערי מתבררת כאמיתית, שבעצם החבר'ה האלה, גם השורדים, ולצערנו גם המשפחות השכולות, זה האנשים שהכי מהר המדינה תסיר מהם את האחריות. כל האנרגיות שיש בעולם התקבצו למסיבה הזאת. מסיבה הכי טובה שיש. אני ב-6.29, 6.29 אני מדליק סיגריה, ובא להיכנס לחווה. יש מטחים, חבר'ה! חזרו! וברחנו על החיים שלנו בסוף. נכנסנו לפקק המפורסם, הסתובבנו ואז מישהו צעק שניסה לכיוון השמש, שלה חיכינו כל הלילה לשמש. ונסענו לכיוון השמש כמו משוגעים, עם ווייז שלא עובד וגוגל מפס שלא נפתח, אבל אתה לא נרגע, אתה לא יושב אצל אמא שלך בסלון. מה היה בימים הראשונים? כאוס, כאוס. אתה לא מאמין באף אחד, לא מאמין במדינה, לא מאמין בעצמך, ביטחון עצמי מתחת לרצפה. מתחת לרצפה. אתה מפחד לנהוג לאנשהו, אתה מפחד לכל. מה קורה, אובי? איך היה? היצירה של המקום הזה כקבוע, בטוח, חופשי, מאוד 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 מתקשר ובעיקר מלא באהבה. התפקיד שלו בין היתר הוא לבנות קצת מחדש את האמון בחברה, בזה שיש אנשים שדואגים, בזה שיש סדר בעולם, שיש על מי לסמוך. הלב שלי מרים ידיים, כבר מועד לא עומד על הרגליים, שבר כלי שאין בו כבר. זה לא משהו שאפשר לשכוח, זה לא משהו שיצא לנו מה, זה שלנו לחיים. זה שלנו ואיתנו, ואם לא נטפל בזה עכשיו, יהיה לנו הרבה יותר קשה לטפל בזה בהמשך. לסחוב לבד את הדבר הזה, זה לא מתקבל על הדעת. רק אתה יכול להפוך מספדי למחור. אז שהגעתי לפה, השינוי הוא 180. ההורים שלי נתנו לי את החיים בהתחלה, ופה קיבלנו את האופציה לחיות אותם שוב בדרכנו. ולא לתת לאירוע לנהל לנו את החיים מפה. יאה. פעל הפרצוף שלו. איפה, אחי? איזה ילד, איזה ילד. בהתחלה הגיעו 2-3 אנשים, אתה אומר, וואלה, אולי לא באמת צריכים אותנו, אולי זה לא זה. ולאט לאט מגיעים יותר ויותר, ופתאום הדבר הכי מדהים שקרה, שאנחנו בכלל פנינו לסורדים, ופתאום מגיעים הורים. ובעצם ההורים הראשונים שהתחילו להגיע, הבנו שלהם אין בכלל מענה. כשאתה מגיע לבור שלנו, אז אתה צריך להמשיך. עכשיו, איפה תמשיך? המקום שהכי נוח לך להיות זה מול אנשים שאתה יכול להסתכל להם בעיניים. דרך אגב, תשימו לב בחיים, חיי יומיום הרגילים, אנשים לא מסתכלים לנו בעיניים, הם משפילים מבט. למרות שאני תמיד אומר, חבל שהכרנו, אבל אם כבר הגענו למקום הנמוך הזה, לפחות ש... יש לנו אחד את השני, את השותפות גורל האיומה הזאת. אני לא יכול להגיד שהיא מרפא, זה מרפא, אבל זה... זה מחזיק אותך... מחזיק אותך מעל המים. אנחנו מדברים על זה הרבה. בימים שיש לנו נפילות, ואנחנו שונים. יודעים שאנחנו יכולים לבוא לפה אחר הצהריים ובערב, זה מחזיק אותנו זה משבוע מחזיק לשבוע. זה מחזיק אותנו. אני גם... שמה לב שלעומת ההתחלה, הזיכרונות שעולים, אנחנו לא תמיד מתרסקים מזה. הזיכרונות, אני רואה אותך, מסתכלת עליך, אתה מחייך, דודי. אתה נזכר בצור ואתה מחייך, לא תמיד אתה בוכה. חזרנו להתבדח, קודם הרגשנו שאולי אסור לנו. ופתאום... התביישנו. נכון, התביישנו. ופתאום הרגשנו שאפשר גם לצחוק והומור. ובדיחות. זר לא יבין. לא.
תמצית, כן. אני אעשה עוד אחד. תמצית. פעם לא הסתכלתי. מה יצא? הני סקל, פרידות מן העבר. לפנות מקום לדברים חדשים, להרגיע געגועים. הלכתי לישון בחדר של שקד אחרי שהבראתי. היה לי קשה לישון בחדר, אז שמתי מזון ברצפה. ופעמיים חלמתי אותה, יום אחרי יום, שהייתי שם. בקטנה אבל, אבל כן. שם? בחדר של שקד. ביום השלישי שישנתי, אמרתי, אמי, גם היום אני חולם, אני אמשיך לישון פה. וביום השלישי כבר היא לא באה, היא לא באה. אנחנו מצליחים להציל פה הרבה מאוד נפשות, שזה לא מובן מאליו בשום צורה שהיא. אני אומר לכולם פה, שהם מצילים אותי לא פחות ממה שאני מציל אותם, ואם הם לא היו פה היום, אז הייתי שוכב בבית עם בקבוק וויסקי וממרר בבכי. זה הבית השני שלנו. מפתח בעינת, זה היא בים סוער, זה כאילו... אני אומר לו, בלעדיך אני גמור. אני מרגיש פה חופשי, לבכות, לצחוק. כל פעם שאני פה, זה נותן לי אוויר לעוד יום. לא לעוד שבוע, לעוד יום. אתה מבינה איזה שרדות זאת? אבל אני כל הזמן מפחד שזה ייסגר. אני אומר, התנדבות, התנדבות, עם כל הכבוד, זה בסוף ייגמר. ואם נגמר להתנדבות, אני גמור. נגמר הסיפור שלי. אני צולל, ככה אני מרגיש, אני מפחד מאוד מזה. המדינה לא עושה... לא עושה כלום. הממשלה שוכחה אותנו. לאף אחד לא אכפת מאיתנו, אנחנו המשפחות של המסיבות, ורק המקומות האלה של אנשים פרטיים ועמותות שעוזרות לנו, הם היחידים שעוזרים לנו לשרוד את הדבר הזה. האוכל, הציוד ומגוון הטיפולים שניתנים במקום, כולם בהתנדבות ובלי תשלום. מלבד המרחב הפתוח, מתקיימות קבוצות תמיכה קבועות לשורדים, להורים ולאחים. קבוצת מיינדפולנס. בעיקר אני אגיד שזה המקום היחיד שאנחנו מסתכלים בעיניים ואנחנו מבינים אחד את השני כל כך עמוק, ושזה מאוד מאוד מרפא. יש הרבה חסד בתוך התופת הזה. בואו רגע ככה ניתן לעצמנו להגיע לכאן, להיות כאן נוכחים. אני יכולה לשים לב שאני נושמת, אני נושם, שאת מה שיש עכשיו ממש בסדר. אתם מוזמנים לפגוש את העיניים אחד של השני. כדי שנוכל להחזיק את המקום הזה לאורך זמן, אנחנו צריכים בעצם לגייס תרומות, אז אנחנו כמובן זקוקים לעוד תרומות. ובנוסף לזה, המקום פתוח. זאת אומרת, חשוב מאוד להגיד שיש אנשים שרק עכשיו מרגישים את היכולת להתחיל קצת לצאת מהבית. אז פשוט להגיע. אדמה טובה, אני רוצה להגיד תודה על המיזם המדהים הזה, שנותן כל כך הרבה להרבה אנשים ברגע... לא יודעת איך לקרוא לרגע הזה. רגע קשה. אנחנו נבוא לפה מתי שתרצו שנבוא לפה, אנחנו אוהבים להיות פה. שמעתי המון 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 סיפורים. באמת מגוון מטורף של חוויות שקשה ללב להכיל ולראש לקלוט. אני חושבת שכולנו טיפה מתחילים לגלוש אולי לתוך החיים, וטוב שכך וחשוב, אבל צריך גם לזכור שהדבר הזה עוד חי וקיים בשביל האנשים האלה שאיבדו אנשים יקרים בשביעי באוקטובר, וצריך להמשיך לתמוך, לתרום, להגיע, להתנדב, לעזור. אני יכול